ברוכים הבאים לעוד שיעור של אזרחות בקלות, 3 דקות, ויש לכם בגרות, והפעם, עיקרון שלטון הרוב. אז מהו עיקרון הכרעת הרוב? אמרנו שאנחנו חיים בדמוקרטיה, דמוקרטיה, שלטון העם, ואנחנו רוצים שהעם כולו יהיה שותף בקבלת ההחלטה. הבעיה היא שלא כולם מסכימים על הכל, אולי זו לא בעיה, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לקבל החלטות, ואיך מקבלים את ההחלטות בדמוקרטיה? על ידי הכרעת הרוב. האם זה הפתרון המושלם? מראש נגיד לא, הפתרון המושלם הוא שכולם יסכימו, אבל זה לא יכול לקרות, ולכן אנחנו הולכים לפתרון שהוא דרגה מתחת, הטוב ביותר האפשרי, הכרעת הרוב, כי החלופה היא שמי שיכריע הוא לא הרוב, ואז הוא עריצות מיעוט. עיקרון הכרעת הרוב אומר, הרוב מכריע מה ההחלטה שתתקבל, ההחלטה מתקבלת לפי רצון הרוב, אבל כולם חייבים לציית לה, גם הרוב וגם המיעוט. עם זאת, צריך לסייג את העיקרון הזה. עלינו להיזהר מעריצות הרוב. מה זה אומר? כשהרוב מנצל את כוחו על מנת לקבל הכרעות שיפגעו במיעוט. איך עושים את זה? למשל על ידי הגבלת כוחו של הרוב. אנחנו נלמד בהפרדת רשויות איך מגבילים את כוחו של השלטון ואת כוחו של הרוב. למשל על ידי מתן זכויות שאותן בית המשפט אוכף, זכויות אדם, אנחנו נלמד את זה בחלק של זכויות. בכל אופן, זהו קו דק מאוד, יש קו דק בין הכרעת הרוב שאנחנו רוצים לשמור עליה, כי אנחנו רוצים שהרוב יוכל לקבל החלטות, לבין זה שאנחנו לא רוצים שהרוב ינצל את כוחו לרעה על מנת לפגוע בזכויותיו של המיעוט, שזה כאמור נקרא עריצות הרוב, בניגוד להכרעת הרוב. הכרעת הרוב לגיטימי, עריצות הרוב לא לגיטימי ולא דמוקרטי.